תגידו לחמאס שאם הוא לא יתעשת ויבין שגם השבויים שלנו שנמצאים בידיו צריכים משפט אחרון לקבל זכויות הומניטריות, אתם לא תיכנסו לכאן. אז לחברי העם הפלסטיני, נא לסיים. נגמר. אנזל, רד. תבקש יפה, אני לא מבין ערבית. רד, אנזל זה רד. רד אני אגלה לך סוד, יש ריבון אחד בארץ ישראל, העם היהודי. יאללה, אנזל. אין זה, אמרתי לך, תגיד בבית, תכבד את התפקיד שלך כיושב ראש. אנזל זה רד מהבמה. דבר בעברית מכובדת. לא, אני תגיד לי, סיים דבריך, אני אסיים דבריי. נא לסיים ולרדת. אנזל, רד. לא, תבקש בעברית, אני לא מבין ערבית. רד מהדוכן מיד. בבקשה, תכבד רד יפה. מהדוכן מיד. אל תצא מדעתך. נא להוריד אותו מיד. אל תצא מדעתך, תבקש יפה. נא להוריד את חבר הכנסת חזן. אל תצא מדעתך, תבקש יפה. נא להוריד. אין עם פלסטיני, יש עם הפלסטיני. נזלו, יאללה. כלומניק, רוח. יאללה. ادحل. כלומניק. ادحل. רוח אל הבית לקרטון שלך. ادحل. רוח, שטוף את